שעות מושלם שלי. אז אני עושה לכם היום, בואו להתארגן איתי להליכה, לא הליכה ממש, בגלל שהכל סגור, אז אני וחברה שלי הולכות להסתובב, ואם יהיה משהו פתוח שאני רוצה לקנות בו, אז נקנה, יאללה. נתחיל מלבחור בגדים, כי אני כרגע עם פיג'מה. טוב, אז אני לא בטוחה אם זה מתאים או לא, אבל בסדר. אני אבש את המכנס הזה של לא ידוע של מי, עם החולצה הזאתי של, שכחתי איך קוראים לזה, אורבניקה. אז יאללה, בואו נתלבש. טוב, נראה לי אני מתחרטת על המכנס, כי זה ממש לא מתאים ביחד. חכו, אני הולכת להתייעץ עם סבתא שלי, כי היא פה. וראי, תראו, תלתו. עשיתי פה אני וילון. טוב, אז זה לא התחרטתי בסוף. יאללה, אני רגע מתארגנת זריז. שים דברים קטנים. אני שמה קונסילר. אני לא יכולה להתאפר בלי מוזיקה, אז רגע אני שמה. לא לחפש מקום. נשים את קונסילר. אני אוהבת לשמוע רק את המנגינה של השיר לשוב הביתה. אז יאללה, בואו נתחיל. לוקחת פעם קביעה. ומטשטשת. חיביתי הולכת כדי שיראו אותי באמת כמו שאני. טוב, אני חושבת שאני לא צריכה עכשיו לפרום גרם, שאני סך הכל הולכת לעשות הליכה קטנה. אז אני עושה קצת צומק, שאני לא כדי להשתמש פה, אז לא כדי אכפת לי להשתמש. סתם, אני כן משתמשת בו בזמן האחרון, אבל בסדר. שמתי, עכשיו אני שמה גלוס. נגמר לי הגלוס הפוקוס, אבל אני שמתי. הגלוס המעורב שלי. מסקרה. לא. חכו רגע. אני לא בוכה. זה עובד לי עין. פשוט תיקחו כזה. כיס שם לאוזניים. עכשיו קצת שני רק. טוב, לפחות פה אני יכולה רגע לשפשף, כי כבר כואב לי. היום 18. אז עוד יומיים, ביום שני כנראה, אם זה עוד יומיים. אז יש לי הופעה של עדן חסון. אני אצלם מהטלפון ואז אשלח לכם, כי אני באייפד. ואני ממש לא מביאה אותו עכשיו לבוא. טוב, אני שמה רגע דורבורנט של קריים, שהוא נועד בשביל ילדים, לא אלומיניום, לא פרבנים ולא אלכוהול. אמרתי. אני לוקחת את השילוב המנצח של סול דה ז'נר מספר 62 ואת ברזילי, משהו כזה, שאפשר לעשות בכל סובבן באזור של הקטינים. מה זה אזור של הקטינים? יש שם מוצרים קטנים כאלה, כמו זה במיני, כזה בעיגול קטן, כמו קרמים קטנים כאלו. אל תדאגו, אני אנקה אחרי כי זה את העין, פשוט ידיים ממשיכה להציף דמעות. אני שמה כך בערך.
שמה על הצוואר. תסמכו עליי. גם זה כולל את השיתוף פעולה של שלושתם. זה שלושתם ביחד השילוב הכי מטורף בעולם שראיתם. עכשיו את מה שנשאר נמרח על הצוואר. עכשיו תחכו. 2 שפריצים. יצא לי קצת בשני, אז שמתי 3. לא שיש כזה הבדל, אבל בסדר. עכשיו גם ביד. שפריץ אחד, לא צריך להפך כאלו. תראו עוד מעט נגמר לי, סתם. עכשיו לנקודת הכותרת, שיש שמש, אני שמה שימר בצוואר, זה לא המון, כי לא רואים את השימר, פאקינג. מישהו יכול ללמד אותי איך מתנזרים, איך שלא אומרים את זה גם. שהוא גם יכול ללמד אותי איך אומרים את זה, גם את זה אין לי מושג איך לעשות. נדיר, אתם רואים? ריח נדיר, נוצצת ואור חלק. שמתי ומיד